היו 75 שנפלו, קברו אותם פה. נגמרה המלחמה, רצו לעשות להם איזה מצבה, ועשו בהר הרצל, עשו להם מצבה. ועל המצבה הזאת כתבו שתי פסוקים. אחד מהם זה מרמיהו, וקיבצתי מירכתי ארץ, והשני, ועצמותיכם כדי שתפרחנה. בדיוק את אותו פסוק. בדיוק את אותו פסוק שכתבו פה מעל העצמות של האנשים ששכבו פה, כתבו שם מעל הלוחמים של רובע היהודי, והם לא ידעו על הדברים האלה, הם לא ידעו על זה, כי זה אחרי 67 נחפר. הם לא ידעו וכתבו בדיוק את אותו פסוק מעל אותם יהודים שהגענו לרובע היהודי. זהו. אבל בגלל שאתם מורי דרך, אני צריך להוסיף לכם עוד שני דברים. זאת אומרת, עד כאן זה הסיפור, עד כאן אתם צריכים לדעת, אבל בגלל שאתם צריכים לדעת גם מעבר לזה, אז מצאו פה עוד קברים. לא רק את הקברים האלה של, שחושבים יהודים וכתבו להם ככה, מצאו פה קברים של יהודים שהם מוסלמים, איך יהודים הם מוסלמים בצורה שהם שוכבים, וגם נוצרים שמצאו מסבירים מסביב, אז יודעים שהיה שם ארון. כך שזה קצת משבש את הסיפור שלי הקודם, אז בגלל זה תתעלמו ממנו, אבל תדעו שיש מצאו פה עוד קברים אחרים גם. זהו. תודה. תודה רבה. תודה רבה.